יש אנשים שחולמים בספרדית, יש כאלה שחולמים בהקיץ, ויש כאלה שחולמים בחומר. ישי למשל חולם בעץ. הוא נושם עץ, חושב עץ ויוצר בעץ. ואת החלומות שלו הוא הופך למציאות. לאמבטיות עץ ליתר דיוק. שלום ישי. שלום. אז מה אתה בונה פה? אני בונה פה אמבטיות עץ, דלתות, מטבחים, כיורים מעץ, שולחנות, כל מה שרק רוצים. קדים. עכשיו אני הולך לבנות תוף בקוטר 2 מטר בערך. איך אתה מגדיר את עצמך? נגר, פסל, אומן? אני בעצם סוג של אומן, מעצב. איך הגעת לעסוק דווקא בעץ? האמת שהתחלתי בתור צייר. אני ציירתי כמה וכמה שנים, עשיתי כמה תערוכות, ואיך אומרים, הפרנסה אילצה אותי להתחיל לעסוק בעץ. מה מקור השם של הסטודיו? מקור השם מהסטודיו בובינגה זה עץ בובינגה, שמייצרים ממנו את הכלי נגינה, גיטרות, תופים, הכי יקרים שיש, זה בעצם העץ הזה. הוא עץ מאוד מאוד חזק ועמיד. אמבטיה מעץ? מאיפה בא לך הרעיון ליצור אמבטיה מעץ? אני אוהב את הים. יש לי תחביב של חתירה בקייקים. וההרגשה לשבת באמבטיה, שאתה מתוך האמבטיה, ביחד עם המים, זה נותן הרגשה פשוט שאתה נמצא בים. מה התהליך בבניית אמבטיה כזאת? קודם כל לתכנן אותה, לחשוב בראש על הצורה, אחר כך להעביר סקיצות. בניגוד לבניית צירה, זה הרבה יותר מסובך וקשה. נכנס פה בסביבות 800 ליטר מים, שזה 800 קילו של מים, שזה לחץ לא קטן. איך ישראלים מגיבים לרעיון של שילוב עץ ומים? הישראלים מאוד נרתעים משילוב של עץ ומים. זה בעצם טעות, כי הפוך, השילוב של העץ, של המים עם העץ, גורם לי יותר חוזק. אז כמה זמן בעצם לוקח לבנות אמבטיה כזאת מעץ? זה יכול לקחת חודשיים רצוף. אז מה זה הדבר הזה? על מה אתה עובד עכשיו? זה אמבטיה מתנדדת עם בסביבות 1,000 ליטר מים, שזה טון מים, וזה הולך להתנדד, כן. איזה עוד רהיטים אתה מייצר מעץ? שולחנות למנהלים, רצפות, חדרי יין. אני יכול ליצור בעצם כל דבר שרק חושבים. אני רואה שחוץ מרהיטים אתה מייצר גם דלתות עם ויטראז'ים מאוד מיוחד. כן, אני מייצר דלתות עם ויטראז'ים, בעיקר דלתות, כמו שאתם רואים, שמכופפות לשני כיוונים וגדולות. כל מה שאני עושה בעצם זה אתגר. אם זה אמבטיה מעץ, או כד גבוה, או תוף בקוטר 2 מטר, כל מה שאני עושה זה אתגר.